ירושלים מייצגת בהרבה מובנים מאבק על הצביון של החברה הישראלית ושל העם היהודי בכלל בעיניי, ואני מאמינה שאם נצליח לייצר פתרונות בירושלים, נוכל להשתמש בהם גם ליתר החברה והמדינה. עמותת רוח חדשה קמה ב-2003, קמנו אותה קבוצת חברים, ובגדול בשביל להציל את ירושלים, להשתמש במשאב האנושי של הסטודנטים והצעירים היצרניים. ביקשנו להציל את העיר גם מהמגמות הדמוגרפיות המדאיגות של העיר, גם העובדה שהפערים החברתיים בירושלים הם הכי קשים שיש בישראל. המגזר הצעיר, היצרני, מי שמחזיק את הכלכלה, נוטה לעזוב את העיר, ורוח חדשה קמה בדיוק בשביל להתמודד עם העובדה הזאת. אנחנו עושים את זה דרך הקמה של כל מיני קבוצות שאנחנו מזהים בהן סוכני שינוי בירושלים. החל מקהילות צעירות בשכונות הפריפריה, דרך קבוצות אומנים, קבוצות רוכשים. מרבית האנשים שאנחנו מתעסקים בהם זה סטודנטים שבאו מחוץ לעיר ולגמרי לא ראו בירושלים את ביתם כשהם התחילו את התואר, אבל דרך אקטיביזם חברתי התאהבו בירושלים. זה בדיוק מה שקרה לי, זאת אומרת, בגלל זה אני מאמינה שזה עובד. כל האנשים האלה, אנחנו עובדים כל הזמן על הרובד של פעם אחת לעזור להם, לאפשר להם להישאר לגור בירושלים, ופעם שנייה להגיד להם, אוקיי, אתם צריכים גם במרכאות לשלם את חובכם, לתרום חזרה לעיר. 64% מבוגרי פרויקט המתמחים שלנו נשארו לגור ולעבוד בעיר לפחות שנה אחרי סיום התואר. שאני חושבת שסיל משלבת בין לתת כלים מקצועיים מדהימים, בהרווארד ובאלמנטים אחרים, ובין העובדה שהכרתי את האנשים שהם גם כיום החברים הכי טובים שלי, אני מוכרחה להודות. אני חושבת שהכרתי כמה וכמה אנשים שיש לי רצון אז לרוץ את המרתון בעניין הזה שנקרא שינוי חברתי בישראל. החלום שלי האישי הוא בסוף להגיע לעבוד בממשלה, ומבחינת ירושלים החלום שלי זה שנסגור את רוח חדשה בסוף, כי לא יצטרכו אותה.